תציעי, לא תצליחי. הוא דק מכדי לשאת לבד את משקלו. אך אם נוסיף לו חוט ועוד חוט ועוד חוט ועוד חוט, רק יחד יצליחו ככה במשימה. זה כמו ללכת על קורה צרה מאוד, לא למעוד, בלי אף אחד שיעזור להתייצב. את רק צריכה למצוא כתף אשר תתמוך בך ותועיל לך, אז ביחד תוכלו לעמוד בכל. צד אל צד, עתי צד עם חברים שלך, יד ביד, ירימו וגם יחזקו אותך. עם כולם, אין דבר שלא תצליחו, כשעובדים יחדיו, בסוף היום, את הכל אפשר לפתור. באמת גרמת נזק רציני. אני יודעת. איזה בלגן. התכוונתי עם החברים. גם אני. אני חייבת לתקן את זה.